קרוון נכתב על ידי, גם בשנות ה-30, 1936, נכתב על ידי, במשותף, על ידי דיוק אלינגטון ועל ידי חואן טיזול, שניגן טרומבון בתזמורת של דיוק, וגם היה אחראי על העתקת התווים. לכל מעתיקי התווים, יש לכם סיכוי. חואן טיזול כתב גם את פרדידו, למי שמכיר. הוא נולד בפוארטו ריקו, והמוזיקה שהוא הביא איתו משם השפיעה מאוד על הכתיבה של דיוק. קרוון.
שחר עמדור, סקסופון טנור. מיסטר ג'ף בלארד, תופים.